כשאדם מרגיש שיש לו בעיה בריאותית שאינה יכולה לחכות לטיפול, ובפרט אם הוא מבוגר בנושא סל של מחלות כרוניות, הוא מחפש מענה מקצועי, אמין ומהיר, כדי לסלק את החשש או את אי הוודאות. איתי היום דוקטור אמיר שחר, מאבות הרפואה הדחופה בישראל, קרדיולוג ומומחה בעוד כמה תחומים, שניהל חדרי מיון מהגדולים במדינה. דוקטור שחר, מה זה בעצם טרום מיון? טרום מיון הוא שירות רפואי מתקדם, המממש במקצועיות את הרפואה מרחוק במיטבה, ונותן מענה לבעיות בעלות אופי דחוף, כגון בעיות לב, הפרעות קצב וכדומה. השירות ניתן על ידי צוות מקצועי של אחיות, פרמדיקים ורופאים, מיידית, 24 שעות ביממה, כולם בעלי ניסיון רב ברפואה דחופה וקרדיולוגיה, והוא נתמך בטכנולוגיה רפואית ביתית. איך אפשר לבדוק מצב רפואי בלי לצאת מהבית? אנחנו מכירים את הרקע הרפואי של המנויים שלנו, וכמו בכל מפגש רפואי, התשאול והאנמנזה הם יסוד הבנת הבעיה הרפואית שמציג הפונה. למנויים יש בבית אמצעים רפואיים מתקדמים, שבאמצעותם אנחנו מקבלים מדדים חיוניים ואפילו אק"ג. כל אלה מרכיבים תמונה רפואית מדויקת בזמן אמת, שמאפשרת קביעת הבחנה והמלצה לטיפול. כל אלה מאפשרים להבחן מיידית בעיות ולטפל בהן בלי לצאת מהבית ולחסוך הגעה לא נחוצה לחדר המיון. ומה אתם עושים כשפונים אליכם עם מקרים דחופים? במקרים דחופים שמחייבים הגעה לבית החולים, יזוהו על ידי הצוות מיד, והחולים יפונו באמצעות אמבולנס להמשך בירור וטיפול. אנחנו נצייד את הפונה במכתב שיופנה ישירות לחדר המיון. כל אלה נעשים בדרך מקצועית, באמפתיה, בתשומת לב מרבית, עם הסברים, המלצות, ליווי ומעקב לכל אורך הדרך. אז במה טרום מיון שונה משירותים רפואיים אחרים? טרום מיון מפעילה מוקד טלפוני ייחודי למקרים דחופים, ולמעשה היא חלופה לטיפול בבעיות שמטופלות בחדרי מיון או במוקדים לרפואה דחופה. המוקד זמין 24 שעות ביממה, ואפשר לפנות אליו בלי להגיע אליו פיזית. ספר לי קצת על הצוות שמטפל בפניות. שירות כזה מתאפשר על ידי צוות המומחים שנמצא במוקד, אחיות, רופאים ופרמדיקים מיומנים בטיפול בפניות מסוג זה, ובאמצעות טכנולוגיה ביתית ייחודית, שמחליפה חלק מהבדיקות שאנחנו מכירים מבתי החולים. תוכל לשתף אותנו קצת מה הניסיון שלכם מראה עד כה מבחינת התוצאות ושביעות הרצון? בהחלט הצגתי בכנס האחרון לרפואת המשפחה, ניסיון ראשוני של טיפול בלמעלה מ-150 פונים עם הפרעות בקצב הלב, שרובם ככולם נשארו בבית עם טיפול מוצלח לשביעות רצונם, ובלי להטריח אותם לצאת מהבית ולהגיע לחדר המיון. טרום מיון, שירות רפואי מתקדם מהבית 24 שעות ביממה.